רק הקדמה קצרצרה. כל דבר, אם יש לך מכונית ויש לך אופנוע, השמן שאתה שם במכונית, הטיפולים שאתה מטפל במכונית, זה לא אותו טיפולים של אופנוע. אם תשים באוטו חשמלי דלק ודלק באוטו חשמלי, עשית סלט גדול. גם בשלום בית לימד אותנו, אמרו, כל מין יש לו את השלום בית שלו, גברים את שלהם, נשים את שלהם. היום השיעור מיועד לגברים. בעל אחד, בעל הרב, ובידיים יש לו רשימה ארוכה של כל הדברים שהוא עושה בשביל אשתו. מקדיש לה זמן, הוא שואל אותה מה היא צריכה, הוא קונה לה את כל מה שהיא רוצה, מפנק אותה בפינוקים, איזה פינוקים הוא מפנק אותה. ולמרות זאת, כל הזמן אשתו עצובה, מתלוננת, עצבנית, כל הזמן מתפרצת בהתקפי כעס נוראים. התופעה הזאת מוכרת מאוד לצערנו הרב. והסיבה היא, ההערות שהגבר מאיר לאישה עושים לה את כל העושר והשמחה. כל זמן שאדם מאיר לאישה, כל המתנות והפינוקים בעולם לא יעשו אותה מאושרת. אלא היא תהיה שבורה, עצובה, מיואשת, בלי טיפת חיות. הנקודה הזאת יסודית בשלום בית. אסור להעיר לאישה, אסור לבעל להעיר לאישה שום הערה, בשום עניין. בעזרת השם יתברך, היום נלמד את היסוד הזה ואת ההשלכות שלו, בדרכי העבודה לקנות אותו. אבל לפני זה צריך לדעת, זה חוק ברזל, כמו שאתה לא יכול לשנות סדרי בראשית, אי אפשר להעיר לאישה הערות. הדבר הזה לא ניתן לשינוי. ככה השם מנהיג את העולם. אדם שמאיר לאשתו, לא יכול להיות לו בשום אופן שלום בית. זה המציאות, רואים את זה בפועל. כל הערה שאתה מאיר, טיפה סודק את השלום בית, עד שחס וחלילה הבית מתפרק חס וחלילה חס ושלום. ובגלל שהשם, ובגלל שהסיבות שהשם מנהיג את האישה באופן הזה, הן עמוקות מאוד ובלתי ניתנות לשינוי, כמו שנלמד היום, לכן אי אפשר ואסור לצפות מהאישה לבגרות וחוסן כדי שתוכל לקבל הערות ולסבול את הראש לבא. קודם כל צריך לדעת שברוחניות שורש נפשה של האישה זה הכבוד. כל החיות והשמחה שלה תלויים בכבוד של בעלה. כמו שלמדנו מהחזון איש, שאמר כל רצונה וחפצה אינה אלא לעשות רצון בעלה. כל מה שהיא עושה זה רק לעשות את הרצון שלה, את הרצון של בעלה. והחיות שהיא מקבלת זה רק מהכבוד שבעלה משפיע עליה. לכן כל פגיעה בכבוד פוגעת בה בשורש, מחלישה את החיות שלה, ויכולה גם להמית אותה ברוחניות וגשמיות. הפגיעה הגדולה ביותר שאפשר לפגוע בכבוד של האישה זה הערות של הבעל אליה. אפילו אם הוא מעיר לה בשיא הדינות, כל שכן אם הוא מעיר לה בדרך הקפדה וביזיון. כל אישה רוצה לראות מושלמת בעיני בעלה. והערה שוברת לה את הדימוי העצמי המושלם, ואת כל הביטחון העצמי. הערה פירושה שהיא לא מושלמת בעיני בעלה, שהיא לא שווה כלום בעיניו. לכן אין דבר יותר גרוע, והיא לא יכולה לסבור את החיים. מהלכות כבוד אבי ורבו לומדים, שהערה היא פחיתות כבוד נוראית. אדם שרואה את אביו או את רבו עוברים על ההלכה, ההלכה היא שאסור להעיר להם הערה. המקסימום שמותר לו לעשות, זה לספר כבדרך אגב, שהוא למד את ההלכה הזאת, אם אבא יבין, יבין, אם לא, לא. למה? כי ההערה זה פחיתות כבוד. אצל האישה אסור אפילו בצורה עקיפה. בהמשך השיעור בעזרת השם נלמד איך כן גורמים לתקן דברים שהיא עושה. הדבר הזה כל כך גדול, הצ'רה סיפר לנו שכל פעם שגבר מגיע אליו עם בעיית שלום בית, הוא יודע מראש, זה הסיבה. הוא מקשיב לגבר בסבלנות, נותן לו לסיים לדבר, ובסוף אומר לו, תשמע, אתה מאיר הערות לאישה. אתה חייב להפסיק להעיר לאישה הערות.
כל פעם שהאישה מגיעה לרב ומספרת לו על הבית השבור, כמובן שיש לה רשימה של סיבות למה הבית של השבור, מה הבעל עושה, הרב מקשיב לה בסבלנות, קורא לגבר ואומר לו, תשמע, אתה מעיר הערות לאישה. לא את הסיבות שהיא אמרה, הוא אומר, כי זה לא הסיבות, זה רק מה שהיא תולה. אבל האמת היא שהחוסר שלום בית זה רק בגלל ההערות שהגבר מעיר לאישה. האישה לא מודעת שזה ככה. היא לא מודעת שזה הסיבה שהיא שבורה, שהיא עצובה. כל דבר קטן מציק לה, והיא לא רוצה להבין את הבעל, להתחשב בו, לבוא לקראתו. היסוד הזה כל כך חזק, עד שלפעמים האישה סובלת ממחלות שונות. ואפילו שהבעל עדין נפש, מתברר שזה בא בגלל שהבעל לא יודע שאסור להעיר לאשתו שום הערה. ואפילו אם הוא מעיר מעט מאוד, זה מביא את האישה לדכדוך, עד שהיא מאבדת את כל שמחתה. והיא גם מגיעה למצבים גופניים קשים, רחמנא ליצלן. כל זמן שהבעל מעיר לאשתו הערות, אין מה לחפש גורמים נוספים לחוסר שלום בית. או לבעיות של אשתו ברוחניות בגשמיות. הכל בגלל ההערות שהוא מעיר לה. ברוב המקרים, מיד כשהבעל מפסיק עם ההערות, כל הבעיות משתפרות, כי יש בידיים שלו את רוב השלום בית. עד כאן זה מציאות. עכשיו נסביר למה זה ככה שהאישה לא מוכנה לקבל שום הערה. העיקרון הראשון שנלמד, זה עיקרון המראה. למה השם טבע באישה תכונה שהיא לא מסוגלת לקבל הערות? למה השם לא נתן לה נפש שמסוגלת לקבל הערות? התשובה, הרב שיחיה, הרב שלום ארוש, כשהיה בחור שאל את הרב שלו, וביקש ממנו עצה לשלום בית. הרב שלו נתן לו שתי עקרונות ששינו לו את החיים. עקרון ראשון, בשם הארי הקדוש, האישה היא מראה של הגבר. לכן כל מה שהגבר רואה באשתו, יש לזה מסר בשבילו. העקרון השני, שתלוי בעקרון הראשון, לא להעיר לאישה שום הערה, אפילו אם הוא רואה אותה עושה את האבון הכי חמור. כלום. צריך להדגיש, המסר יכול להיות בכל מיני תחומים. יכול להיות בבן אדם למקום, כגון שהגבר רואה משהו שאשתו עושה והוא אמור להבין מזה, שהפגם הזה שייך אצלו ולא אצל אשתו. או שזה פשוט מראה ליחס שלא אלה. אם הוא לא מכבד אותה, היא לא מכבדת אותו. אם הוא לא שם אותה במקום הראשון, היא גם לא שם אותה במקום הראשון. וכן על זה הדרך. זה הכלל, האישה היא מראה. כמו שאדם רואה את הצווארון שלו ככה מול המראה, עקום, הוא לא מתקן במראה, הוא מתקן אצל עצמו. ככה גם אדם שרואה משהו לא טוב אצל אשתו, צריך לתקן אצל עצמו ולא אצלה. כי היא רק, היא לא השורש. וזה הסיבה שהבורא עשה אותה כל כך רגישה, כדי שלא נוכל להעיר להערות, כי השם רוצה שנתקן את עצמנו. ורואים את זה בכמה דרכים. קודם כל, עיקר התקנה של הנישואים זה בשביל הבעל. מעיקר הדין, אישה שלא רוצה להתחתן לא חייבת. למה? בגלל הנקודה הזאת, זה בשביל הבעל, כדי שהוא יראה איפה הוא פגום. והדברים עוד יותר מבוררים לאור העיקרון של הארי הקדוש. שאנשים ירדו לעולם מתוקנות, והסיבה היחידה שהם ירדו זה כדי לעזור לגברים שלהם להגיע לתיקונם. עכשיו מובן עוד יותר, על ידי זה שהשם מראה לבעל את הפגמים שלו דרך אשתו, ככה הוא יכול לבוא לידי תיקון. נעמיק קצת יותר בעיקרון הזה כדי להבין את העיקרון הזה של המראה. השם מנהיג את העולם מידה כנגד מידה. עם ישראל, בשיר השירים, עם ישראל מכונה הרעיה של הקדוש ברוך הוא. לכן, השם מראה לבן אדם דרך אשתו
את היחס שלו להשם. אם הוא לא מקשיב להשם, היא לא מקשיבה לו. אם הוא לא מכבד את השם, היא לא מכבדת אותו. דבר שני, השם מראה לאשתו, השם מראה לאדם דרך אשתו את תיקון המידות. אם אשתו כעסנית, זה בא להראות לו שהוא כעסן. אם היא לא צנועה, זה בא להראות לו שהוא מסתכל על אנשים לא צנועות. דבר שלישי, דרך השלום בית, אדם יכול להבין מה הוא צריך לתקן. לדוגמה, אדם שיש לו גאווה, אשתו מבזה אותו, אשתו מתנגדת לו. אדם שיש לו את התאווה, הוא את הדבר, אשתו סולדת ממנו, היא לא יכולה לסבול שהוא יגע בה. ארבע. האישה היא מראה ליחס שלו אליה. אם הוא עושה אותה כמו מלכה, אז היא עושה אותה כמו מלך. נקודה חמישית, אמרו חז"ל, כל שיש לו אישה רעה, אינו רואה פני גיהנום. הגמרא שואלת, מה יקרה משמלן, מה יוצא לנו מזה, מה לומדים מזה? לקיבול היא באהבה. שאם אדם יודע את העיקרון הזה, הוא יודע שכל שיש לו אישה רעה, אינו רואה פני גיהנום, על ידי זה שהוא מקבל, על ידי זה שהוא מקבל את זה באהבה, אז הוא באמת לא יראה פני גיהנום. ולבי יצחק בנדר, עסקן חסידי בסלב, היה מסביר שאישה רעה זה כל נקודה, גם אם האישה יותר מדי מסודרת, זה גם נקרא אישה רעה, או אישה שקצת מבולגנת, זה גם נקרא אישה רעה. הגמרא ביבמות מביאה שאפילו אישה שמכינה לבעל סעודה נאה, ו... היא מפנה לו את גבה כדי לצייר אותו, גם זה נחשב אישה רעה. עכשיו, צריך להבין, זה לא שהיא אישה רעה באמת, אלא בגלל האבונות של, של הבעל, של הגבר, הם מגיע לו איסורים דרך האישה. ולכן הוא צריך לקבל את זה באהבה ולהצדיק את הדין עליו. עוד דבר צריך לדעת, האישה היא לא מראה רגילה, זה זכוכית מגדלת. בגלל שלאדם קשה לראות את הנגעים שלו בעצמו, לכן הבורא מראה לו באשתו ככה בזכוכית מגדלת. לדוגמה, אם הבעל כעסן, אם הוא היה מראה לו באשתו ככה ביד כעס קטנה, הוא לא היה שם לב. אז השם מראה לו ככה אצל אשתו איזה התקף זעם נוראי, ואז הוא אמור ללמוד מזה להבין שיש לו ביד כעס. רק אז אולי הוא יתעורר, כמו שאמרו חז"ל, די לחכימא ברמיזא, די לשתיא בקומיזא. הוא צריך לדעת, האישה היא מראה רק מתי שהבעל שם אותה במקום הראשון ולא מעיר להערות. ואף על פי כן היא מתפרצת עליו, השכם והערב בהתפרצויות של זעם, רק אז הבעל לרמז לו תקן עוון, הוא תבון הכעס. אבל אם הוא לא שם אותה במקום ראשון, והוא כל הזמן מעיר להערות, אז המסר הוא פשוט, תפסיק להמלל את אשתך. בעל שצופה בהתפרצויות של אשתו, ובמקום להבין שהוא צריך לתקן, עוד מתגאה עליה כאילו הוא המושלם, הרגוע, רחוק מאוד מתשובה. עובדה שבזמנים שהוא צריך להיות רגוע, הוא לא מצליח. ורק עכשיו, למעשה מתלבש בו קליפת עשיו, אלוף נחת, אחד מאלופי עשיו המובאים בתורה. הצער שלה היה צריך לגוע על הלב שלו, היה צריך להפנים את זה ולראות מה הוא צריך לעשות כדי לתקן. האישה היא מראה לפנימיות, לא לחיצוניות. כי הטבע של בן אדם זה לטייח, הוא לא רואה את החסרונות של עצמו. אם אדם מאמין באמונה שלמה בעיקרון המראה, הוא יוכל לזהות פגמים אצל אשתו, ואז לחפש אותם באמונה, כי הוא יודע שהעיקרון הזה הוא נכון. זה עיקרון בשם האר"י הקדוש. הוא יודע שהעיקרון הזה נכון, ומתוך אמונה שלמה בעיקרון הזה הוא מחפש את זה לעצמו, ואז הוא ימצא. אם הוא היה מחפש את זה אצל עצמו, אפילו בהתבודדות, אפילו בחשבון נפש, הוא לא היה מוצא. אבל רק בגלל שהוא מאמין בעיקרון הזה, והוא רואה את זה דרך האישה, אז הוא מחפש. רגע, אם אשתו מתנהגת ככה, מתחנפת בפני אנשים אחרים, הוא בעצמו לא היה מוצא אף פעם את החנפנות. אבל אחרי שהוא מוצא אצל אשתו, הוא מסתכל לעצמו, אולי, אתה יודע מה? אולי יש פה,
אז אולי יש לי פה משהו לתקן בבניין החרפנות. אדם שיש לו חשבון נפש, יומיומי, התבודדות של שעה, לא צריך למזים אבים דרך אשתו, השם מראה לו בהתבודדות. ואם הוא לא הבין, אז בעדינות דרך אשתו. אבל אם אדם אין לו חשבון נפש, אם אדם לא אומר, בא לפגישה יומית עם הקדוש ברוך הוא, אז אין מה לעשות, צריך להעיר לו דרך אשתו בצורה גסה יותר. בעל החסד לאברהם מביא את היסוד הזה, שהשם מנהיג את העולם במידה כנגד, הוא כנגד מידה. והדרך שהשם, והדרך שהאדם מתנהג עם השם, כך אשתו מתנהגת איתו. ולכן כותב החסד לאברהם, כל בן תורה שאשתו מורדת בו, ידע שהוא הגורם. ובלכור הקשה, מה הכוונה את החסד לאברהם, כל בן תורה, למה בן תורה? מה, אדם שהוא לא בן תורה, לא שייך אצלו עקרון המראה? כשאני הקדוש כתב את העיקרון, כתב את זה כולם, לא רק על בן תורה. אלא הכוונה של החסד לאברהם, אם הבעל אין לו מידות של תורה, וכשאשתו תאיר לו, עוד וזה אותו, הוא יגיב בתוקפנות, או אפילו באלימות חס וחלילה חס ושלום. היא לא יכולה להיות מראה, כי הוא עלול לנפץ את המראה. היא מפחדת ממנו, היא לא רוצה להעיר לו. מתי האדם זוכה שאשתו תהיה, לא תהיה מראה? שאם הוא בעל מידות והוא רוצה לשפר את עצמו, הוא יודע לשמוע את הביזיון שלו ולמחול על כבודו, אז הוא זוכה שאשתו תהיה מראה. אבל אם הוא מגיב כל פעם שהיא מעירה לו, איזה מראה יכולה להיות פה? השם ישמור. פרשת ועירה, הקדוש ברוך הוא מבטיח, אלא אברהם אבינו, שתוך שנה יהיה לשרה בן. שרה שומעת וצוחקת. הקדוש ברוך הוא מוכיח את אברהם. מה, היא לא מאמינה שאני יכול לתת לה בן? אפילו שהיא זקנה? אבל לכאורה לא מובן. הרי שרה הייתה נביאה יותר גדולה מאברהם אבינו. מה זאת אומרת שהיא הייתה נביאה? שהשם היה מדבר איתה. למה השם לא פנה אליה? למה השם צריך לבנות לאברהם? אלא על פי מה שאנחנו עומדים ביום, הכל מובן. כל דבר שהאישה עושה, שורשו בחסרון אצל הבעל. ואף על פי שאין לנו תחילה של הבנה מה זה הדרגם של אברהם אבינו. אבל על פי דרגתו, היה לו חסרון, כאילו, היה לו חסרון באמונה. שהתבטא בזה שצרה, כאילו, צחקה. על פי הקבלה יש עיקרון בבריאה. הזכר הוא משפיע והנקבה היא מקבלת. כמו השמש והירח. וכמו שהירח אין לה מעצמה אור, רק מה שמאיר בה השמש, ככה גם האישה. אין לה מעצמה כלום, רק מה שמקבלת מבעלה. ממילא, כל דבר שחסר בה, מקור החוסר אצל הבעל. בעל שבא הביתה לקבל כבוד והבנה, תשומת לב, נפל לבחינת נקבה. האישה היא כמו טייפ של בורא עולם, שהשם מכניס בו קלטות לפי העניין, אם הוא צריך לעורר אותו, לצעוק עליו, או לחזק אותו, לעודד אותו. וזה דבר שרואים בחוש, שכולו השגחה פרטית, בלי שום קשר להתנהגות של הבעל כלפי אשתו. בוודאי כשהבעל לא מתנהג כראוי, זה כבר סיבה לביזיונות מאשתו. אבל אפילו אם הוא מתנהג כמו שצריך, רואים בחוש שהצעקות לא קשורות להתנהגות של הבעל כלפי האישה. זה משהו נסתר. נביא דוגמה למשל, אברהם הולך בשוק. קונה לאשתו כל מיני דברים, בא הביתה מלא סלים, מלא מתנות לאשתו. פתאום אשתו מתחילה לצעוק עליו, הוא לא מבין מה קרה, למה היא צועקת עליו, מה עשיתי? אני רק נחמד, אני רק מחייך. הוא לא יודע, הוא פגם בעיניים בשוק, וממילא השם הכניס התנגדות באישה נגדו. סיבה נוספת שאסור להעיר לאישה, שמי שלא ראוי להוכיח, אסור לו להוכיח אף אחד, כל שכן את אשתו. והדבר הזה מובא בליקוטי מוהר"ן, תניין החטא, אומר רב נחמן, אף על פי שתוכחה היא דבר גדול,
ומוטל על כל אחד מישראל להוכיח את חברו, כשרואה בו שאינו מתנהג כשורה, כמו שכתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך, לכאורה כולם צריכים להוכיח, כך כתוב, נכון? אומר, כאילו אומר רבנו הקדוש, אף על פי כן, לאו כל אדם ראוי להוכיח. כמו שאמר רבי עקיבא, לפני 2,000 שנה, תמה אני אם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח. ולפני 200 שנה אומר רב נחמן, ואם אמר רבי עקיבא זאת בדורו, כל שכן בדור הזה של עכשיו, לפני 200 שנה בדור, שתלמיד היה בעל שם טוב, אומר רב נחמן, כל שכן בדור הזה שאין מי שיכול להוכיח. למה? מה קורה כשמוכיחים לא טוב? כי כשהמוכיח אינו ראוי להוכיח, לא די שאינו מועיל בתוכחתו, לא מספיק, לא רק שהוא לא עוזר, אף גם הוא מביא איש ריח של הנשמות השומעים תוכחתו. אם התוכחה שלך לא עוזרת, לא רק שהיא לא עוזרת, היא מפריעה, היא מזיקה. למה? כי על ידי תוכחתו הוא מעורר הריח רע של המעשים רעים, ומידות רעות של האנשים שהוא מוכיחם. רואים את זה בחוש, אתה אומר למישהו, תפסיק לקוס, מה הוא יעשה? הוא רוצה עוד יותר לקוס, כי אתה לא מוכיח ראוי. כי כמו שמונח איזה דבר שיש לו ריח שאינו טוב, כל זמן שאין מזיזים אותו הדבר, אין מגישים ריח רע. אבל כשמתחיל להזיז אותו הדבר, אז מעוררים הריח רע. כשיש טיטול שאתה מניח אותו בצד, מחילה מכבודכם, אם הוא עומד שם הרבה זמן, אין לו ריח. אבל ברגע שאתה מזיז אותו, אוי, איזה גל של ריח עולה. אותו דבר בתוכך. אם אתה לא מעיר לו, אין ריח רע מהאבון הזה, מהעבירות שהוא עושה. אבל ברגע שאתה מעיר לו, אתה נוגע באבון הזה, אתה מתחיל להזיז אותו, איזה ריח רע זה עושה בשמיים. אני מדלג מבעד קוצר הזמן, אבל כשהמוכיח ראוי להוכיח, עד רבה! הוא מוסיף ונותן ריח טוב בנשמות על ידי תוכחתו, כי התוכחה צריכה להיות מבחינת התוכחה של משה. אז אם כן ראינו בנקודת מרן הזה, שאדם שלא יכול, אדם שלא ראוי להוכיח, ורבי עקיבא אמר בדור שלו לפני 2,000 שנה, שהוא תמה אם יש בדור הזה מי שלא ראוי להוכיח. ו2,000 שנה אחרי זה רבנו הקדוש אמר בדור שלו שהיו תלמיד הבעל שם טוב, וכל שכן בדור הזה, אז כל שכן וכל שכן וכל שכן בדור הזה, שאף אחד לא ראוי להוכיח. ואם מי שלא ראוי להוכיח, מוכיח, זה רק גורם רע. זה רק גורם שאדם יתחפר עוד יותר בעוון שלו. וככה פסק הלכה למעשה החזון איש, שבזמן הזה אף אחד לא ראוי להוכיח, אלא רק צריך לגלות אהבה. וכל זה בסתם אדם, כל שכן וכל שכן באשתו של האדם. סיבה שלישית למה אסור להוכיח, למה אסור להעיר לאשתו הערות? למעשה, זה לא עוזר. כשם שמצווה לומר דבר נשמע, מצווה שלא לומר דבר לא נשמע. כל מי שניסה להעיר לאשתו הערות, יודע בחוש את האמת הזאת, זה לא עוזר. ואם זה לא עוזר, מצווה לא להגיד. ארבע, זה פוגע. רבי אברהם אזולאי כותב, בפירוש שלו על מסכת אבות, אל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. ובשעת נפילתו וכישלונו, כי אז הוא מתחבא לבל יראו ברעתו, ובראותו שאתה משתדל לראותו ברעתו, כשאשתך תראה שאתה משתדל לראות אותה בנפילה שלה, יחשוב כי אתה שמח בנפילתו, היא תחשוב שאתה שמח שהיא נופלת. אפילו אם ההערה נאמרת בעדינות, האישה מפרשת לזה כפגיעה, והיא נעלבת. אם הבעל היה לו לב רגיש להרגיש כמה פוגעים הדברים באישה, אפילו כשהם נאמרים בצורה עקיפה, אין ספק שהוא לא היה אומר אותה. 5. המציאות היא שעל פי רוב המאיר לא עושה את זה בעדינות ולא מתוך כוונת תורה, אלא מתוך דחף רע להעיר לאנשים, להתלונן, למצוא חסרות בסובבים אותו. דחף שהמקור שלו בגאווה ואכזריות וחוסר שליטה עצמית. לכן אדם צריך להתבנן טוב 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 מאיפה הרצון הזה להעיר מגיע. 6. לכל אדם יש יצר רע של רדיפה עצמית, כל שכן לנשים. האישה מגישה שהיא תמיד לא בסדר, שהיא לא טובה, שהיא לא מספקת את בעלה. הערה מחזקת עוד יותר את הדימוי העצמי השלילי. 7. כאילו כותב רבנו הקדוש בספר המידות, על ידי הקפדה אין שלום. אם אתה מקפיד על משהו ורוצה לשנות את זה, זה גורם זה שאין שלום. כאילו כמו שכתוב באבות, לא הקפדן ללמד. 8.
קרוב מאוד להיכשל בכעס, בהונאת דברים, בהלבנת פנים. כל מי שהעיר לאשתו הערות יודע כמה אמיתי הדבר הזה. קרוב מאוד להיכשל בכעס, בהונאת דברים, בהלבנת פנים. יוצא שאשתו אולי עברה על מצוות הרבנן. והוא עבר על מצוות תורייתא, שעל חלקן אינו חלק לעולם הבא, והוא מגרש את השכינה, והוא עובר על האמונה ועל כל התורה כולה. תשע, קשור את עצמך תחילה. האם אתה באמת נקי מהדבר הזה שאתה רוצה שהיא תתקן? כמובן שאדם שרואה שאשתו עומדת לעבור איסור לפני שהיא עוברת את האיסור, אם הוא חושב שזה עלול לעזור, הוא יכול להזהיר אותה בצורה עדינה. אבל אם הוא חושש שהוא יקשל בכעס, אסור לו להעיר. ולכאורה אדם שואל, מה קרה? אני אוהב אותה, איך אני? אני רוצה להעיר לה לטובתה. איך היא תשתנה? אני סך הכל עוזר לה. אז קודם כל נתאר מה קורה בנפש האישה, שהיא מקבלת תארה אפילו שהיא צודקת. הנפש שלה מתכווצת ונחשכת, היא רואה את עצמה בצורה שלילית, היא לא שווה, לא חשובה, לא מוצלחת. היא מאבדת את כל הכוח שלה לתקן ולשפר את עצמה. ובמקום לתקן, היא מתכווצת במקומה ומצדיקה את עצמה, אפילו נגד ההיגיון. בשבילה להודות שהיא טועה, זה יותר גרוע ממוות. היא תעשה את הכל כדי לאבד... וכדי לא לאבד את כבודה, את חיותה, כמו אדם שחונקים אותו, שעושה הכל כדי ללגום מנה נוספת של חמצן. והבעל שמספיק טיפש לחשוב שזה רק אשתו שלא יודעת לקבל תוכחה, עוד אומר לה שהיא לא יודעת לקבל תוכחה, והוא לא יודע שלא צריך להיות בעל מכה כדי להרוס את אשתו, כדי להרוס את אשתו את החיים. כל זמן שהוא מעיר להערות, אפילו בצורה עדינה, אין לה חיים. המסקנה יש איסור מוחלט וסכנה גדולה בכל הערה שמעיר לאישה. לכאורה, הכל טוב ויפה בתיאוריה, אבל איך אפשר להתעלם, מהחסרונות של אשתו? איך אדם יכול... בסוף זה יתפרץ. איך הוא יתקן את כל הטעויות שהוא עשה? אז למרות שכתבנו 9 סיבות, שאמרנו 9 סיבות למה לא להעיר, העיקרון הראשון, עיקרון אמרה, זה הסיבה העיקרית. כל החסרונות והטעויות של אשתו, כולם באים להראות לו מה הוא צריך לתקן. ואפילו אם נגרם לו צער ונזק מזה, הוא צריך לדעת שזה איסורים שמגיעים לו על פי דין. והדבר היחיד שהוא יכול לעשות, כאילו, זה תשובה. יותר מזה, לא רק שאדם לא צריך לראות את החסרונות של אשתו, אלא הוא צריך רק לראות את הטוב שבה. והוא ידע שאם מצידה כולה טוב, כמו שרבנו הקדוש כותב בתורה ר' בב', דע כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות. אפילו מי שהוא רשע, גם הוא צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב שבאותו המעט אינו רשע. ועל ידי שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לכף זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות. ויוכל להשיבו בתשובה. העולם חושב שהדרך לתקן אנשים זה להעיר להם הערות, לחפש את החסרונות שלהם, לבזות אותם. אבל האמת היא שההפך, כשאתה רואה את הטוב של האנשים, אתה רואה את הטוב, כמה, אתה מחפש את הדון אותו לכף זכות. בעקבות זה בשמיים, כותב רבנו הקדוש, דנים אותו לכף זכות. וממילא נותנים לו בשמיים את הכוח לחזור בתשובה. ורואים את זה בפועל, שאדם מקבל שמחה ויש לו חשק לחזור בתשובה, כשרואים את הטוב שלו. בפרט הבעל, שמונח עליו חיוב תמידי לשמח את אשתו. מעיקר השמחה שלה זה כשבעלה רואה אותה באופן חיובי ורואה את הנקודות הטובות שלה. בנוסף, חוץ מזה, כשהבעל, כשהאישה רואה שהבעל רק מיטיב איתה ומחמיא לה ומתעורר לחשק גדול לעשות את רצון בעלה. כשהבעל הולך עם שתי הקנות האלה, א', הוא לא מעיר להערות, ב', הוא תמיד מחפש את הנקודות הטובות, הוא יוצא מובך משתי כיוונים. קודם כל, היא לא מתגנה בעיניו, כי הרע שהוא רואה בה, הוא מבין שזה שלו, זה לא שלה. אז מה שהוא רואה טוב זה טוב, אבל הרע זה לא ממנה. דבר שני, על זה שהוא מחפש כל הזמן את הנקודות הטובות שלה, הערכה האמיתית, האהבה האמיתית שלו אליה עולה. אם אחרי כל זה עדיין האדם מרגיש שאין, הוא לא יכול, הוא חייב להעיר, אז קודם כל שידע שהגאון מבין לה, אומר,
אז קודם כל שידע שבשעת החטא אסור להעיר, כמו שהגאון מבין לנו אומר, מזה שהקדוש ברוך הוא חיכה עד שהאדם מתלבש עם עלי תאנה, עד שהוא ידבר איתו, שאסור להעיר בשעת החטא. אז גם הבעל צריך לחכות, לחכות יומיים שלושה. שתיים, לפני שהוא מדבר איתה, הוא צריך להתפלל לשם שהיא לא תיפגע. שלוש, לדבר איתה בצורה חיובית, כמו שדוד המלך אומר, אשרי איש אשר לא הלך בצאת השעים, יגיד לה בצורה טובה, כמה טוב להתלבש ככה, להתלבש צנוע, כמה טוב ללכת לישון מוקדם. ארבע, יגיד את זה בשעת פיוס ואהבה, וילביש את זה בדרך של דאגה, כמה שהוא רק דואג לה, והוא רק... אבל האמת צריך לדעת שזה לא... שזה שקר, אדם שהוא חזק, ורוצה לעבוד על עצמו, ורק על עצמו, לא יעיל, יש לו שום הערה. שמעתי בשם הרב לבנסל ששמע מהחזון איש. כתוב, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אמר החזון איש, חוץ מיראת שמיים, שיראת שמיים, רק על ידי תפילה. גם כאן צריך לקבוע תפילה יומיומית, חצי שעה כל יום שהאדם מתחנן לשם שיהיה לו שלום בית, ולא יעיר לאשתו הערות. וגם אם אדם כבר יש לו עבודה אחרת, כבר יש לו משהו, הוא כבר מתפלל על משהו אחר, לפחות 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 10 דקות. הכוח של הבן אדם בעולם הזה זה הענווה. אדם שיודע, יש לי יצרה להעיר לאשתי הערות, והיצרה הזה יותר גדול ממני, יקבע לעצמו תפילה כל יום לפחות, לפחות, לפחות 10 דקות. הרב שיחיה הרב שלום ארוש, מתחילת הנישואים שלה עד היום, כל יום חצי שעה. כל יום חצי שעה, למה? הוא אמר לנו, עשיתי אלפי, לשלום בית, הוא עושה אלפי זוגות, מה, אני לא יודע את העקרונות. אלא אמר, יש לו ענווה, הוא יודע שיש לו יצר הרע, שיותר גדול ממנו, כי כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, לא חשוב כמה אתה גדול. לכן הוא לעולם לא יעזוב את התפילה, אדם שיהיה לו ענווה לעולם לא יעזוב את התפילה, כי הוא ידע. לא משנה כמה אני לא רוצה להעיר לאשתי הערות, אבל יש לי יצר רע, ולא משנה מי אני, היצר רע תמיד יהיה יותר גדול ממני. הכוח היחיד שלי מול היצר רע זה התפילה. אם אני כל יום יעמוד לפני בורא עולם, ויתחנן לבורא עולם, אנא ממך, תעזור לי, תעקוב ממני, תעצר את האכזריות הזאת, שאני לא יעיר לאשתי הערות, שנקבל על עצמי, שמוטב להפיל עצמי לכבשן האש, ורק לא להעיר להערות, אדם הזה השם יעזור לנו, ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.